נותרתם, בא לפה בשביל לקבל עוד נשק. נותרתם כבר קנה רובי גליל, תבור, הוא קנה רובי גלבוע, הוא עכשיו עומד לקבל אקדחי מצדה, הוא קיבל מקלעי נגב. למה צריך מקלעי נגב בשכונות עוני בפיליפינים? בשביל לטבוח בעניים בשכונות העוני. עשרות פעילות ופעילים מחו נגד פגישתו של נשיא המדינה רובי ריבלין עם נשיא הפיליפינים רודריגו דוטרטה. דוטרטה שמכריז על עצמו כמישהו שהיה רוצה להתחרות עם היטלר, קרא לחיילים שלו לאנוס ושהוא ייקח על זה אחריות, רצח יותר מ-12,000 איש במלחמה נגד הסמים כפי שהוא מתאר את זה, ואנחנו חושבים שזה דבר שלא ייתכן שקורה כאן, כולל הקשר הישראלי לזה שזה נשק ישראלי שהוא חלק מהפרת הזכויות אדם הזאת בפיליפינים. זה ביקור שנועד לסלול את הדרך לעוד עסקאות נשק. כל הביקור הזה הוא פיקציה. אין כאן קשר בין מדינות. יש כאן קשר בין כוח לקניית נשק ובין מוכרי נשק. כשמי שנופלים בתווך זה העם הפיליפיני, שיש שם כבר 12,000 איש שנרצחו במסגרת מה שדוטרטה קורא המלחמה בסמים. בתגובה למכתב מחאה שנשלח ליד ושם ולנשיא ריבלין, התקבלה התשובה המפתיעה. אנחנו רק ממלאים הוראות של משרד החוץ. שלחנו פניות ליד ושם וגם לנשיא ריבלין שסרבו להיפגש עם דוטרטה ונהננו משניהם שהם רק מצטטים לפקודות של משרד החוץ, אין להם שום שיקול דעת, אין להם שום אחריות, שזה גם לא נכון בגלל שאין שום חוק שמחייב אותם להיפגש. בהחלט היה אפשר לוותר על הביקור הזה, היו יכולים ישר לחתים אותו על עסקאות הנשק וככה לחסוך את כל ההצגה הזאת. ואכן במהלך ביקורו בבית הנשיא אמר דוטרטה כי הוא הנחה את צבאו לקנות נשק רק מישראל. מדוע? לדבריו, ישראל לא מטילה מגבלות על שימוש בנשק, כפי שעושות מדינות אחרות כמו ארצות הברית, גרמניה וסין. למי שטוען שנשק הוא נשק ושאין לנו אחריות לגבי מה נעשה עם הנשק, אני אגיד שבכל המדינות בעולם כמעט יש קריטריונים של זכויות אדם שמגבילים ומפקחים על הסחר בנשק. בישראל אין כזה דבר, וישראל תומכת במשטרים דקניים מאז שתעשיית הנשק הישראלית הוקמה. אז אמנם, לטענתו של ריבלין הוא רק ממלא פקודות של משרד החוץ, אך בפגישה עם דוטרטה הוא בחר להדגיש את הקשר החם בין שתי המדינות ואת תמיכת הפיליפינים בהקמת מדינת ישראל. האם זו הדרך להכשיר את עסקת הנשק הבאה?